וכאן אסתר מלכה ותאמר, אם מצאתי חן בעיניך המלך, ואם על המלך טוב, כי נתן לי נפשי בשאלתי, ועמי בבקשתי, כי נמכרנו אני ועמי להשמיע, לעבוד ולדת, מאירים, לעבדים ולשפחות נמכרנו וחירשתי, כי אין הצער, שובד בנזק המלך, ויאמר המלך אחש בראש, ויאמר אסתר המלכה, מי הוא זה ואיזה הוא, אשר מלאו ליבו לעשות כן, ותאמר אסתר, איש צר ואויב, המן. המן הרע הזה, והמן יבוא. והמן יבעט מפני המלך והמלכה, והמלך קם חמתו משתי היעני אל גינת הביתן, והמן והמן אמר לבקש הנפשו מסתר המלכה, כי ראה כי חלתה אליו הרעם את המלך.